שלום. אני אוכלה וחיים בעלי, משפחת ארגלזי. אני בן 78, בפנסיה, לא מוותר על עבודה. במקצועי אני מכשיר בעיקר מורים לנהיגה, וזה עושה לי טוב על הנשמה. הסיפוק שלי, שאותו תלמיד יוצא לחיים ומביא פרנסה הביתה. אני חייבת להגיד שיש לו קשר מאוד הדוק עם כל התלמידים שסיימו משנים. הוא התנהג אל כל תלמיד שלו כאילו היה בן יחיד שלו. אני חושב שאני עושה את המקסימום כדי לעזור אחד אחד. אצלי כל תלמיד הוא בן יחיד. בפברואר השנה החלטנו לעלות לבת שגרה לא רחוק ולשתות כוס קפה. תוך כדי שיחה היה לי בום, אני מרגיש איזה לחץ בחזה, משהו כמו איזה משקל יותר מטון. ואני אומר לאשתי, לרוחלה, אני מרגיש לא טוב. אז באותו רגע ראיתי את הבת שלי, אני אומרת לה, אורית, מיד תחייגי כוכבית 6767, ששחל ישלחו אמבולנס. אנחנו מכירים את חיים, שחיים לא מתלונן עד שהוא זה ממש גרוע. אנחנו צריכים מיד, ובאמת המיד הזה, כמעט כשסגרנו את הטלפון, שמענו את הסירנה של האמבולנס. טיפלו בי, נתנו לי כדורים, עשו מה שצריך. תוך כדי נסיעה כבר הודיעו להגיע לחדר צנתורים, והפרופסור אמר, היה לך מזל, הגעת בזמן. 10 דקות יותר מאוחר, לא היה עם מי לדבר. כשאני שכבתי וחזרתי לעצמי, אמרתי, וואי וואי, מה היה יכול לקרות? רצו לו סרטים. במידה, ומתחילים לרוץ סרטים, מה היה קורה במידה ו... היה משאיר חור גדול מאוד, חוסר מאוד גדול. תראי, לכל אחד יש מחליף, אבל... במקרה הזה... לך אין. המינוי של שחל נותן ביטחון, ביטחון אישי, ביום ובלילה, בכל שעות היממה. אני לא דואג, פשוט לא דואג. זה מכשיר בשימוש 24 שעות ביממה, ברגע שאני פותח, שחל שלום. מוכן לשידור. שחל כל הזמן מתחדשים כדי לשפר את איכות החיים של האנשים. זה בעצם שחל, תקשורת מהירה. אנחנו מרגישים אסירי תודה. באמת, קיבלתי ממש. קיבלתי את החיים בזכות שחל. כן, אסירי תודה. אמיתי. כן. אני מציע מגיל 50 להיות מנוי של שחל. אנחנו התחלנו מגיל 50. מה, שחל? כן. הרבה קודם, רוחלה. אנחנו התחלנו מגיל 50. עכשיו, עד כמה את עכשיו, שאני יודע? לא חובה.